ממשיכים עם האירוע החדשותי המרכזי של השבוע. יום הולדת 15 לערוץ 10. או את זה, זה לא אירוע חדשותי במובן של חשוב, זה חדשותי במובן שבערוץ 10, ב-15 שנה האחרונות, בעיקר נתנו חדשות. אבל 15 זה גיל מיוחד. באמת, אני זוכר ביום הולדת 15 שלי, זו פעם ראשונה שקיבלתי אומץ ודיברתי עם בת איריס, המורה לאזרחות. בעיניו יום הולדת 15 זה היום שבו היא קיבלה את הג'ין שעד היום הוא אויב, ורוי ביום הולדת 15 הפסיק לפחד והתחיל לנסוע לבד במעלית. ורמי ביום הולדת 15 הוא נלחץ כי הוא הבין שנשארו לו רק עוד 6 שנים להגיע לירח, אבל כשרמי היה בן 15 עוד לא המציאו את הירח הזה. אז במקום לירח הוא הגיע לחמישייה הקאמרית ושם הוא פגש אסטרונאוט. לא משום, זאת לא הנקודה. הנקודה היא שערוץ 10 הוא כבר שבוע, אל תדאג, שחי יבוא. הנקודה היא שכבר שבוע... יום הולדת 15 שלי יבוא. כן, כן. השבוע ערוץ 10 עושה לעצמו מסיבת יום הולדת 15 עם סרטונים של אנשי חדשות מעונבים שאף פעם לא באמת היו במסיבה אמיתית. וזאת הסיבה שמנהלי הערוץ הם פנו אלינו, כי כולנו יודעים שאנחנו... נערי מסיבה. מה אנחנו? כן, במקרה של תום זה נערי מגרש חנייה של מסיבה שבידי פעם מישהו יוצא החוצה ומספר להם איך זה מרגיש להיות בכלל. מישהו צריך אגב? מישהו רק להביא את המפתח. כן. לא גונב, לא גונב. רק להביא את המפתח. זאת האמת. אנחנו רוצים לעזור לערוץ לחגוג כמו שצריך, ואת גיל 15 כבר פספסנו, אבל בשנה הבאה הערוץ יגיע לסוויט 16, והקול שלו ישתנה לאלון בן דוד. אז זאת הרשימה שלנו. השבוע 10 דרכים לערוץ 10 לחגוג סוויט 16 בדרך יותר פרועה וכיפית מצילומים של אנשי חדשות מחייכים. ומי שתגיש את הרשימה הערב היא נועה קירל, כי אני חשבתי שכמו כל בן 15 הערוץ ממש ישמח לפגוש את נועה קירל. נועה? שימו לב, אני ביקשתי מנועה לבוא הערב, כי גם נועה היא בדיוק בת 15, אבל ב-15 השנה שנועה קיימת, היא עשתה הרבה יותר כסף וצפיות מערוץ 10. אתם אנשים בלי לב. אז נועה היא יכולה ללמד אותנו כמה דברים, זאת הרשימה. 10 דרכים לערוץ 10 לחגוג סוויט 16 בדרך יותר פרועה וכיפית וצילומים של אנשי חדשות מחייכים. נתחיל בראשונה. בשלוש מילים, בנות הזהב טוורקינג. בנות הזהב טוורקינג. מספר 2. בייבי בום עליך, אח שלו. זה צעיר. זה הענק. מספר 3. לינוי וסטיבן מעושות חשבון, ניתנו לכולם סיבוב על המבחינות עם הליסטריה המזוקקת. מספר 4. סדנה טיפור עם אשלי בקשי שתנסה לאפר את גיא זוהר כדי שיראה כאילו יש לו הבעות פנים. 10 דרכים לערוץ 10. לחגוג סוויט 16 בדרך יותר פרועה וכיפית מצילומים של אנשי חדשות מחייכים. מספר 5. משחק חברה. אמת את תגובת ראש הממשלה. הוא אופוזיציה. מספר 6. צלם מגנטי מסתובב בקהל, מצלם אנשים ומדביק את המגנטים על מתן חודרו. מספר 7. משחקי שתייה, כל פעם שרביב דרוקר פונה לברוך קרב בכינוי חיבה, מורידים צ'ייסר. זה גם כיף וגם נותן סיבה הגיונית לזה שאדם מבוגר קורא לקולגה שלו ברוכי. יש לי כמה מכתבי התנצלות לעשות. מספר 8. דני רופ, 10 מאמנות הכושר היפות שהוא מראיין כל בוקר, ורפי קרסר במסיבת דייטיים, מדדלקים ויטמינים ושותים שייק ספירולינה מבגז של מכונית. מספר 9. להצטלם בסנאפצ'אט, להחליף את הפרצופים של גיל תמרי ונדב אייל ולראות אם מישהו שם לב. ולסיום, 10 דרכים לערוץ 10 לחגוג סוויט 16 בדרך יותר פרועה וכיפית מצילומים של אנשי חדשות מחייכים. מספר 10. גב האומה יזמינו למסיבת הזמרת הכי לוהטת וצעירה בארץ, כאילו כדי לחגוג, אבל בתכלס, כדי למשוך לתוכנית קהל צעיר שבדרך כלל מעדיף לראות איזה ריאליטי שלא ייתנו לו בערוץ המתחרה. זה נכון, זה נכון, זה נכון.